יש אנשים שהיום זה יום רגיל בשבילם, ויש אנשים שלא ישנו כבר 72 שעות רצוף כי הם יודעים שיוצא משחק חדש של פוקימון. לחשוב לאיזה קבוצה אני שייך. עכשיו, להיות טיקטוקר זה לא בהכרח איזה דבר מדהים בדרך כלל. אנשים מסתכלים עליי ברחוב, רואים אם אני מבוגר מדי בשביל הפלטפורמה הזאת, ההורים שלי מנתקים איתי קשר, כל החברים שלי מקימים משפחות בזמן שאני יושב ומצלם את עצמי מדבר על פוקימון, ועכשיו נכנסתי לדיכאון. בכל מקרה, הדבר האחד שכן טוב לגבי להיות טיקטוקר זה שאני מקבל חבילות! מה זה היה? אז אחרי שמילאתי את כל הארון שלי בחולצות של נינטנדו, שאגב, אף אחד לא שלח לי בחינם, כן, אני הלכתי וקניתי את זה בכסף שלי, מהמשכורת שלי, והוצאתי את זה במקום שכר דירה, עכשיו אנחנו יש שם שכר דירה, אנחנו יכולים להיות הומלס בקרוב. נינטנדו בעצם שלחו לי חבילה מיוחדת לכבוד היציאה של משחקים סקארלט וויולט, תקשיבו, אני מחכה לדבר הזה יותר מדי זמן, אין כוח לפעול לכם, אני פשוט אפתח את זה. מה זה הדבר הזה? אומייגאד, איזה קופסה מושקעת. תקשיבו, אני ממש מתרגש. קצת עצוב, זה כנראה הדבר הכי מרגש שקרה לי השנה. שלושה חברים מאוד קרובים שהתחתנו השנה. אולי אני סתם לא חבר טוב כל כך. שם מגיע הקטע שאני אסתבך עם הטכניקה של פתיחת הקופסה בלי שום סיבה הגיונית. וואו, נייר, הדבר אהוב עליי. בוא נראה מה שפיתח את הנייר הזה. אומייגאד, קיבלתי כל כך הרבה דברים בחינם. אז קיבלתי פיקאצ'ו כסוף, שזה באמת, אני הולך למצוא את הדבר הזה. הנכדים שלי הולכים לקבל את הפיקאצ'ו הזה. וקיבלתי צעצועים של שלושת ההתחלתיים החדשים של המשחק. אני חושב שאני מת לבכות, תראו איזה יפה זה. עכשיו חייב להחליט את מי אני לוקח במשחק. טוב, קיבלתי את פוקימון ויולט בעצמו, שאני כמובן בשנייה שאני אסיים את הסרטון הזה, אני פשוט הולך לרוץ לשחק בו. אני רואה שאתם מבינים כמה זמן חיכיתי למשחק הזה. קיבלתי גם מחברת עם הציורים של ההתחלתיים. תראו כמה דברים קיבלתי. מדבקות של פוקימונים חדשים. וואי, טוב, לא מכיר אפילו, איזה חבוד. וזה החזיר הבוכה, שכל מי שראה אותו בטריילר פשוט חשב שזה הדבר הכי מתוק שאי פעם קרה. חלוטין הולך לתפוס אותו ולתת לו שם מצחיק. אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות איזה שם מצחיק לתת לחזיר שאני אתפוס אותו, ואני אעשה את זה. מבטיח, אני אעדכן. טוב, זה כבר מוגזם, תראו, קיבלתי פתקים, וקיבלתי סיכה שאין לי מושג מה היא אומרת, אבל אני מניח שזה קשור למשהו שיש במשחק, פשוט עוד לא שיחקתי בו, אז אני לא יודע, אבל כשאני אשחק אני אגלה, ואז אני מאוד אתלהב מזה. קיבלתי פוסטר של איבי. יש במשחק פונקציה חדשה שהם הופכים להיות מין יהלומים כאלה. פוסטר של איבי, מה עוד אני יכול לבקר? הייתי מקבל את זה לבד, הייתי מרוצה, באמת. תראו מה שמאחורה. זה פוסטר של כל האזור החדש של המשחק. טוב, תקשיבו, אני אשמע, אני אסף בכי כרגע. מה זה הדבר הזה? מי אני שמגיע לי את כל הטוב הזה? אני חשבתי שהם כאילו הביאו לי רק את המשחק, אבל הם הביאו לי פה חצי חנות פחות או יותר. שזה נחמד, כי את החצי השני שלי בכל מקרה בבית. החלום הכי גדול שלי היה פשוט לטבוע במרצ'נדס של פוקימון. ככה נראה אדם מאושר. או אדם שחור שבלב שלו כל כך גדול שוכב למלא אותם פריטים נוסטלגיים שמזכירים לו תקופה תמימה יותר כשהוא רואה פוקימון בגיל 10. זהו, אם אני אתכם לראות אותי עושה let's play על המשחק הזה, אז תגיבו לי, ואולי אני באמת אצלם את עצמי משחק קצת, תוכלו לצחוק עליי בלייב. פתקים ממותגים של פוקימון! פתקים!